אתה יודע, קודם כל ממש כיף להיות פה, ובואו נתעורר קצת. מי פה ראה את הצפרדעים בחוץ, את הדוכן, תרימו יד? מרשים. אוקיי, ומי פה חושב שעדכוני תוכנה זה דבר חשוב? זהו, כזה קצת? מה קורה פה? איפה הידיים? בואו, להתעורר, זהו. עוד רגע הפסקת קפה, יהיה כיף. אז בואו נדבר קצת על עדכוני תוכנה, ולמה זה חשוב, למה צריך את זה בכלל. אז כן, צריך, לא צריך, תלוי את מי שואלים. רובכם מכירים בטח את BC, את הקומנד של המחשבון בעצם, שעובד בלינוקס. מסתבר שהוא לא עודכן במשך 20 שנה. 20 שנה זה המון המון זמן. ואם נשאל את עצמנו למה הוא לא עודכן, יש בעצם שתי סיבות. אחד, קודם כל, כנראה שהטרמינל לא השתנה יותר מדי. נכון, רובנו עובדים עם הטרמינל על בסיס יומיומי, יודעים מה זה, הוא לא עבר שינויים קיצוניים מדי. ומצד שני, גם חוקי המתמטיקה לא השתנו ב-20 שנה האלה. הכל נשאר פחות או יותר אותו הדבר, והוא לא התעדכן 20 שנה. 20 שנה זה המון המון זמן. אם אני אשאל כל אחד ואחד מכם מה הגרסה של הפלאפון שלכם, של הבראוזר שלכם, או כל דבר אחר, רובנו כנראה לא נדע אפילו לענות באיזה גרסה אנחנו עובדים, כי העדכונים כבר היום עובדים אוטומטית. אנחנו לא באמת משתלטים על זה יותר מדי, ופשוט נותנים לזה לרוץ on demand. ברגע שיש עדכון, מעדכנים את זה, פשוט זה רץ ברקע, בלי שנדע בכלל. אבל מצד שני, אני חושבת שבאמת כן צריך להתקן תוכנה, ויש באמת שתי סיבות עיקריות לזה. קודם כל, אנחנו יוזרים, נכון? אם אני אשאל כל אחד ואחד מכם, מתי אתם רוצים לקבל את הפיצ'ר החדש, מתי אתם רוצים לקבל איזשהו שינוי, איזשהו בג שנפטר, כנראה שהייתם עונים לי שזה אתמול, שלשום, או אולי אפילו לפני חודש, אנחנו רוצים את העדכונים שלנו כמה שיותר מהר כאן ועכשיו. ודבר שני זה בעצם ש-Security Vulnerabilities הם בכל מקום, הם נהיו חלק מהתוכנה שלנו, אנחנו רואים את זה בכל מקום, בכל זמן, ובאמת אם יש לנו איזשהו Security Vulnerability אנחנו צריכים לטפל בו ולטפל בו מהר. אז ברגע שיש לנו Security Vulnerability אנחנו כמובן צריכים לזהות אותו, לתקן אותו ולעשות לו deploy. כל התהליך הזה צריך להיות מאוד מאוד מהיר כאן ועכשיו, בלי יותר מדי משחקים, ולהוציא את הגרסה הבאה. וכמו שאנחנו אוהבים להגיד ב-JFrog, Release Fast or Die, אז אנחנו תמיד מנסים להוציא את זה כמה שיותר מהר. את הסיפור הזה חלקכם מכירים. Equifax לפני 5 שנים, היה להם Security Vulnerability, ולקח להם כמעט חודשיים כדי למצוא את האג'נט שהריץ את הדיפנדנסי הבעייתי. חודשיים רק כדי למצוא את ה-Security Vulnerability, זה המון המון זמן. אני לא חושבת שיש חברות שיסכימו לעשות דבר כזה היום, או בכלל ייקחו את הריזיקה הזאת שזה יכול לקרות להם. ו-Log4J, כולכם שמעתם, מי פה לא חווה את Log4J בכלל? יש פה דבר כזה? אוקיי, מהמם, עכשיו אני ידיים. אז כן, כולנו חווינו את זה, כולנו ניסינו לפתור את זה כמה שיותר מהר, מכירים כבר את הטרד ואיך הוא עובד, והיום כמובן שלא נרשה לעצמנו לעבור את זה שוב וננסה למצוא את הדרך הטובה ביותר לפתור את זה, וכמה שיותר מהר, וכמובן שכנראה לא נוכל להתחמק מזה. יש כל כך הרבה התקפות Zero Day שאנחנו אפילו לא נדע עליהם ונדע עליהם רק בעתיד, ובגלל זה אנחנו צריכים משהו לסמוך עליו ולהתקן את התוכנה שלנו כמה שיותר מהר. אז נעים מאוד, אני מאמינה שיש לי בערך 6 דקות, 5 דקות בערך שנותרו לי. אני בתל זוהר, Developer Advocate ב-JFrog, אימא לשני כלבלבים מהממים, וכמובן אני תמיד שמחה לשמוע עוד, תמצאו אותי אימייל, טוויטר, לינקדין או כל פלטפורמה. אז בואו נתחיל, בואו נדבר קצת על עדכוני תוכנה ונראה איך זה עובד. אז יש לי היום בעצם אפדייט של התוכנה שלי שהוא available של כל ונדור, אם זה ב-OpenShift, אם זה בכל תוכנה בעצם, כל אפליקציה שאני עובדת איתה. אז קודם כל אנחנו צריכים להחליט, אנחנו רוצים בכלל את העדכון הזה? זה מעניין אותנו? זה חשוב לנו? אם לא, הכל בסדר, נעבור הלאה, נכון? אנחנו לא צריכים את זה בכלל. אם כן, יש לנו פה קצת חשיבה וצריך להבין אם זה נכון לארגון או לא נכון לארגון. מה שמתאים לי לוקלית זה לא בהכרח מה שמתאים לארגון. אז אם בעצם יש איזשהם ריסק בזה שאני אעשה את האפדייט הזה, אין שום ריסק, הכל טוב ויפה, יש לי בקאפ, בוא נעדכן. אחלה, פתרנו את הבעיה. אבל אם אני לא בדיוק סומכת על העדכון הזה, אם זה יכול לשבור לי דברים, אם פתאום משהו דרסטי יקרה, אני יכולה באמת לסמוך על זה, אני יכולה לעדכן? יש פה שתי אופציות, כן או לא. אם הכל יישאר אותו הדבר, אני סומכת על הוונדור שלי, כמו במקרה של רדט, אני יכולה פשוט להתקן ולעבור הלאה. אני יודעת שהכל יהיה בסדר, שום דבר לא יישבר. אבל אם לא, אנחנו קצת בבעיה וצריכים באמת לחשב אם כדאי לי להתקן, מה הריסק שאני לוקחת פה ולמה להתקן את זה בכלל. אז זה סיפור שקרה לחבר טוב מהצוות שלי, נורא נורא משעשע, לפני 3 שנים, בערך ברגע שהתחיל, קצת לפני שהתחיל הקורונה, פחות או יותר. בארצות הברית זה מאוד מאוד נפוץ, יש להם גוגל וי-פיי.
קטע המצחיק שהוא קיבל את המייל הזה שאומר, אנחנו מצטערים, יש לנו בעיה, אתם צריכים להתקן ידנית משהו בראוטר, ובעצם הוא היה בלי אינטרנט בכלל, הוא לא הצליח להתקן את הבית החכם שלו, להדליק אורות או משהו כזה, והוא קיבל את המייל הזה. אז מה אנחנו עושים במקרה שבאמת אנחנו צריכים להתקן תוכנה, אבל זה ממש לרכיב עצמו, לראוטר, ל-IoT devices, ואין לנו אפילו איך לקבל את העדכון הזה. הם עשו איזשהו עדכון גרסה, הראוטר הפסיק לעבוד, וזה המייל שנשלח להם. אם באמת לא היה לנו 5G וטלפונים ואת כל הכיף הזה בדרך, איך היינו בכלל מקבלים את המייל הזה? אז הבעיה היא באמת שיש לנו, אנחנו מנסים לתת כל מיני עדכונים over the air, ופאצ'ים לא יכולים אפילו להגיע לדיווייס. לדעתי הפתרון צריך להיות שבאמת יש לנו איזשהו ורז'ן לרולבק, אנחנו תמיד יכולים לחזור אחורה ברגע שהתוכנה לא עובדת, הראוטר כבר הפסיק לעבוד, או כל רסברי פה, או כל דיווייס שאנחנו מכירים, ובאמת לחזור אחורה. עכשיו יש עוד מלא מלא סיפורים, טסלה לאחרונה נהייתה סופר רלוונטית בארץ, נכון? פתאום זה פופולרי, כולם רוצים טסלה טריה, ובעצם לפני בערך 3-4 שנים, חלקכם אולי שמעתם על הפנטום ברייקינג, מישהו פה מכיר? תרימו ידיים, משהו, כלום? בכלל? וואו, איך זה קרה? אוקיי, אז הפנטום ברייקינג זה בעצם פעולה שקורית ברגע שאני נוסעת עם האוטופיילוט בטסלה לפני 3 שנים, היה להם איזשהו בג, דמיינו שיעור נהיגה כושל כזה, זה פשוט היה נלחץ על הבלמים אוטומטית. כיף גדול, פתאום נעצר לך האוטו, סוג של מין עצירה קטנה כזאת, ובאמת המון המון לקוחות התלוננו על זה. פתאום הברקסים עובדים, אני לא יכול להמשיך לנהוג ככה עם האוטופיילוט, זה נורא נורא קשה. אחלה, אחרי בערך 1.5 חודש, טסלה הוציאו גרסה. הגרסה כללה משחק שחמט, שזה נורא נורא כיף בזמן שאתה מטעין את הטסלה שלך לשחק שחמט כנראה, וגם תקנה את הפנטום ברייקינג. עכשיו אתם רואים פה באדום בקטן, This release contains minor improvements and bug fixes. ככה הם הגדירו את זה כבאג נורא נורא קטן וחמוד, לא יותר מדי בעייתי. וזה באמת, תלוי איך מסתכלים על זה. אם אני לא נוסעת עם האוטופיילוט, ומאוד מעניין אותי לשחק שח בזמן ההתנה. זה אחלה דבר, מצד אחד, למה אני צריכה לחכות לזה 1.5 חודש? המשתמשים חיכו המון המון זמן לעדכון הזה בעצם, והם לא ידעו להפיץ את זה כגרסאות קטנות, כבאצ'ים קטנים. אז באמת הבעיה שלנו שיש לנו באצ' אפדייטס עם אימפורטנט פיצ'ר שמחכים לפיצ'רים שהם פחות חשובים, והפתרון שזה באמת continuous updates ולנסות להוציא פיצ'רים מאוד מאוד קטנים כל הזמן, במקום פיצ'רים גדולים ובאץ' עם מלא מלא דברים ביחד. וכמובן, רדת, החבר'ה המדהימים שלנו, יש לנו כמובן את ה-certificated container images, אם לחפשו JFrog, תוכלו לנהל את הבינריס שלכם, את הפלטפורמה, לסרוק את כל המוצרים שלנו, אפשר להריץ ב-OpenShift מאוד מאוד בקלות, מחיצת כפתור, ובואו לדוכן, נתראה בדוכן. המון המון תודה.